מאבא ארטיק אורז טעים. לאט לאט, לינה, זוזי את. תהיה, תאכלי אז. נו. טעים לינה. בואי. פיצה. בואי פיצה. חזירים של אבא אתם. בואי. מה זה המניה? בואי. לא נותן לפיצה לאכול. בואי. אלה חזירים אלה, נראה לי, אלה לא גבסים אלה. תזוז, יא כלב מצליח, בוא. חזירים של אבא. איפה חזירים של אבא? איפה? עוד מהפיצה, בוא צא בחוץ, בוא, יא חמור אחד, בוא.